Hey! היום נדבר קצת על לקחת את העבודה שלנו שאנחנו עושים בדפדפן וקצת לצאת מחוץ לקופסה של הדפדפן. כמו שרשום כאן, Web Bluetooth. אז מה זה Web Bluetooth? מישהו מכיר? עבד עם Web Bluetooth? אז אתם במקום הנכון, מעולה. לפני שנדבר על מה זה Web Bluetooth ולמה זה טוב, זה טוב, כמה מילים עליי. אם מישהו לא מכיר אותי, אז קוראים לי אורי, אני חבר בתוכנית בשם Google Developer Expert של גוגל, מה שזה אומר שאני כותב על טכנולוגיות של גוגל, מדבר עליהן, כמו עכשיו, טכנולוגיות שקשורות לגוגל, אופן סורס וכו'. חוץ את זה, פיתוח של ווב ואנגולר וכאלה דברים, אני גם מאוד אוהב ומתעסק הרבה עם רובוטיקה ואלקטרוניקה, זה איזשהו פרויקט שעשיתי עם ארדואינו לפני כמה חודשים של חשמל אלחוטי, עם השראה אלקטרומגנטית. אז עד כאן הרקע הטכנולוגי, פאן פאקט עליי. אני רוקד סלסה, הדרכתי גם בעבר, אז אם למישהו יש שאלות על סלסה, תפתיע אותי. וחוץ לזה, לפני 5 שנים הייתי בפירו, הזיכרון שנשאר לי משם זה חליל פן שהבאתי משם. ננגן לכם משהו קטן, נראה מי יזהה. כן, שמעתי כמה הנהונים בקהל, והכי חשוב, אני עובד בחברת בלקברי. כן, הם עדיין קיימים. אז עד כאן עליי, ועכשיו על מה נדבר היום. אז בעצם אנחנו הולכים לדבר על The Physical Web, לפני שניגע ב-Web Bluetooth, על משהו מגניב אחר בשם The Physical Web, ולעשות ניסוי קטן כאן עם כולכם בחדר. אחרי זה אנחנו הולכים להסביר סוף סוף מה זה ה-Web Bluetooth הזה שראינו בהתחלה. אחרי זה אנחנו הולכים קצת לדבר על בלוטוס. אני מניח שכולכם שמעתם, השתמשתם בבלוטוס לדיבוריות באוטו, כאלה דברים. וכמובן, החלק הכי כיף, לראות לייב דמוס. אז נתחיל עם הפיזיקל ווב. פיזיקל ווב זה בעצם איזשהו מהלך של גוגל לאפשר לנו לשדר כתובות אינטרנט מתוך מכשירים. זאת אומרת, נניח אתם נמצאים כאן בכנס הזה, אני רוצה לשדר לכל מי שנמצא כאן בכנס הזה כתובת של המיטאפ או כתובת של הטופס להשתתפות ברפל. פיזיקל ווב בעצם עובד מעל בלוטוס והוא מאפשר לי לשדר לכל מי שנמצא באזור שלי איזושהי כתובת אינטרנט. עוד דוגמה לשימוש של זה, אם נניח יש לי בבית מקרר חכם, אתם מכירים את זה שהמקרר מתקלקל אחרי 5 שנים, לכו תמצאו את ההוראות שלו או את הטלפון של האחריות, המקרר יכול לשדר לינק ליוזר מניואל שלו. וכל מי שבמטבח שלי או באזור הקרוב שלו יוכל למצוא את הלינק הזה ולהיכנס אליו. אז זה בעצם מאפשר לנו לשדר לינקים לאנשים שנמצאים במקום מסוים או בקרבה של חפץ מסוים. איך שזה עובד, זה פשוט משתמש בבלוטוס, מפרסם באמצעות בלוטוס את הלינק, נתמך גם באפל, באנדרואיד זה פשוט יותר קל. מה שאני עכשיו הולך לעשות, אני עכשיו הולך לשדר את הכתובת של הבלוג שלי. אני מרגיש קצת אורי גלר עם ה... אני הולך לשדר לכם את הכתובת של הבלוג שלי. ויכול להיות שחלקכם, אם תפתחו את הנוטיפיקיישנס של האנדרואיד שלכם, אתם תראו, זה בעיקרון נתמך מאנדרואיד 4.4, זה עוד לא פתוח לכולם, אז אם אתם ברי מזל, אתם תראו הודעה בסגנון הזה. Website for this location found, בנוטיפיקיישן שלכם. משתמשי אייפון, בגדול, אם אתם מאוד רוצים, תפתחו את הנוטיפיקיישן שלכם, תרדו למטה איפה שרשום, יש כפתור edit, תלחצו עליו, ואז יש אפשרות להוסיף את כרום שם, אז תוסיפו את כרום. על אנדרואיד אני חושב שזה עובד גם בלי כרום מותקן, אני לא בטוח, על iOS צריך כרום מותקן. למה צריך לוקיישן? שאלה מצוינת. אני יודע שבמקור היה צריך לוקיישן, המימוש המקורי של זה היה בכרום, לא במערכת הפעלה, ובשביל לסרוק Bluetooth Devices, אתה צריך לבקש Location Permission, כי כאילו Bluetooth Devices, אם אתה יודע שיש Device מסוים באזור שלך, אתה יכול להסיק מזה לגבי ה-Location, כמו עם Wi-Fi. אז אני חושב שזו הייתה הסיבה המקורית. אני לא יודע אם זה עדיין חובה עכשיו שזה חלק ממערכת ההפעלה, אבל שיהיה. שאלה טובה.
אז היו כאן כמה שאלות. מה משדר את זה אצלי? אז בגדול, בשביל לשדר פיזיקל ווב, אחד הדרכים זה לקנות מכשיר פיזי שנקרא ביקון, שזה מה שהוא עושה. מגדירים לו כתובת והוא משדר. יש לי בבית חולצה של חברה בשם אסטימוט, שזה מה שהיא עושה. יש בה ביקון בילט אין והוא משדר לכל אשר אלך. אז כולכם יכולים לשדר, גם חלק מהטלפונים של האנדרואיד יכולים לשדר. בכתובת ששידרתי לכם, זה הבלוג שלי, יש שם הפוסט האחרון, זה על פיזיקל ווב, והוא מסביר איך אפשר לשדר בכל אחת מהמערכות הפעלה, כולל באנדרואיד. iOS עדיין אי אפשר לשדר. למה זה לא נכנס עדיין בספארי? אז ספארי קצת בדיליי בלהכניס פיצ'רים חדשים. כרגע נראה שבחום זה שמה, ספארי, אני מקווה שזה ייכנס באיזשהו שלב למערכת ההפעלה, ולא יצטרכו את הדפדפן, כי זה פיצ'ר של מערכת הפעלה. זהו, אז נדבר על ספארי עוד מעט שנגיע לווב בלוטוס, אבל בגדול, כרגע זה כבר, כמו שראיתם, לאנשים טכנולוגיים, 80% מהחדר קיבלו את הברודקאסט הזה, שזה מעולה, כן. רגע, משדר באמצעות הבלוטוס? משדר באמצעות הבלוטוס. מה שאומר שאם יש לך, אתה משדר ממחשב, אז אתה צריך בלוטוס 4 או דונגל של בלוטוס 4. אז הפיזיקל ווב זה עוד ניסוי שגוגל עורכים, וכמו שהבחור כאן שאל, איך קוראים לך? חגי. חגי, כמו שחגי שאל, אז אני יכול להספים את כל מי שבסביבה שלי מתי שבא לי? כן ולא. הנוטיפיקיישנס, הם רוצים להיות יחסית ידידותיים למשתמש, אז מה שהם עושים, הם לא מקפיצים לך איזה סאונד או משהו, זה פשוט שאתה פותח את הנוטיפיקיישן דרואור, אתה רואה שיש נוטיפיקיישן. אז אתה כן יכול לדאוג שתופיע הנוטיפיקיישן לכל מי שבסביבה, בעתיד הם רוצים לתעדף את זה, למצוא איזה אלגוריתם שיחליט מה יותר רלוונטי לך, ולפי זה יציג לך ראשונות הנוטיפיקציות שמעניינות אותך. אז כרגע, כן, תנצל את זה, תספים אנשים, אם יש לך משהו טוב, חופשי, תספים אותם. עשיתי ניסוי במשרדים של בלקברי, פרסמתי כתובת, לא סיפרתי לאף אחד, תוך 5 דקות באו אליי שני אנשים, אמרו לי, תגיד, הדבר הזה שהופיע לנו בטלפון זה קשור אליך, אז זה גם עובד כאילו בלי להכין אנשים מראש. תנסו ותספרו לי איך זה הלך. אם אתה משתתף בכנס ואתה רוצה להגיע לאנשים, אני חושב שזה כלי טוב, בעיקר אם זה מידע שהוא רלוונטי. כאילו, אם סתם תשלח להם משהו שהם לא יבינו, אז הם פשוט יעיפו את הנוטיפיקציה. אבל אם זה משהו שהוא רלוונטי למשתתפים של הכנס, מבצע, הנחה, לוז של הכנס, לדעתי זה יכול לתפוס, תנסה ותספר לי, כי הצוות של חום, מאוד רוצה לקבל פידבק, כאילו אני עכשיו הולך לכתוב לו כשאני מגיע הביתה, תקשיבו, הייתי בהרצאה, עשיתי את הניסוי הזה, 80% מהמשתתפים אמרו שהם קיבלו והם הולכים להיות מרוצים עד הגג. אז אם אתם עושים דברים כאלה, תספרו לי ואני אעביר את זה הלאה. אז עם פיזיקל ווב, כשהמשתמש לוחץ על הנוטיפיקציה, הוא יכול להיכנס ללינק. יש שם כל מיני דברים שקורים עם איזשהו שרת פרוקסי של גוגל, כדי שאתם לא תוכלו לדעת איזה משתמשים קיבלו את הלינק, רק מי שלחץ עליו, מן הסתם ייכנס אליו. אז שהוא מביא את הטייטל של העמוד וכולי, זה עובר דרך שרת של גוגל כדי כאילו להגן על הפרטיות של המשתמשים. אז כן, הכל עובר דרכם, אני לא יודע אם יש להם, אבל אם לא, אז זה משהו שהם יוסיפו ברגע שזה תהיה בעיה. כאילו כן, יש לגוגל שליטה מלאה על מה מוצג ומה לא. עוד נקודה שחשוב להגיד, זה עובד רק על HTTPS. אם הלינק שלכם הוא לא HTTPS, זה לא יעבוד, אז תעבדו עם HTTPS. תכף נדבר עוד קצת על HTTPS. לא הכל עובר דרך גוגל, רק השאילתה הראשונית להביא את הכותרת של הלינק ואת הדיסקריפשן של העמוד. ברגע שלוחצים, זה פותח את זה כאילו הכנסת את הכתובת בדפדפן. אז זהו, אז זה לגבי פיזיקל ווב. יש עוד מגבלה שהכתובות הן מוגבלות באיזה 18 בתים בגלל האורך של כתובות של גוגל. אפשר להשתמש בביטלי או go.gl בשביל לקצר כתובות, לפתור את זה. אז זה דבר ראשון שלמדנו עליו, פיזיקל ווב, פיזיקל ווב מאפשר לכם לשדר כתובת אתר כלשהו שאתם רוצים לכל מי שבאזור שלכם, באותו חדר, באותו וניו. זה היה פיזיקל ווב. סוויץ', עוברים לווב בלוטוס. כמה מילות רקע על בלוטוס. בלוטוס סמארט, ידוע כבלוטוס 4, בלוטוס לואו אנרג'י, הוא בעצם גרסה חדשה של בלוטוס שיצא לפני 4 או 5 שנים, והוא פרוטוקול שונה. אם יש לי חומרה שיודעת לדבר בבלוטוס הרגיל, היא לא תעבוד עם בלוטוס סמארט. צריך חומרה שתומכת גם וגם. רוב הטלפונים ב3-4 שנים האחרונות תומכים גם וגם. לצורך העניין, גם הנוטיפיקציה שקיבלתם עכשיו, זה הפיזיקל ווב עובד מעל בלוטוס סמארט, מעל בלוטוס לואו אנרג'י, אז כנראה שלכולכם יש את זה אם קיבלתם.
אז כשמו הוא לואו אנרג'י. כמה לואו אנרג'י? תכף נראה. הוא גם מאפשר לנו תעבורה בקצב נמוך. אנחנו יכולים להעביר 4-5 קילו בייט של מידע לשנייה מקסימום. אז זה לא טוב לוידאו, אודיו, תמונות או קבצים גדולים. טוב בעיקר להעברה של הודעות קטנות, לקריאות מחיישנים וכאלה דברים. תכונה מאוד חשובה שלו זה שהלייטנסי מאוד נמוך. זה אומר שמהרגע שביצעתי פעולה ששלחתי מידע עד שהוא יתקבל בצד השני, קטן מ-10 מילי סקנדס. שוב, זה מאוד חשוב אם אנחנו רוצים להביא מידע בזמן אמת מחיישנים או לשלוט על מנועים וכאלה דברים. עוד דבר מאוד חשוב בבלוטוס לואו אנרג'י, אם אתם זוכרים פעם שהיינו מחברים דיבורית לאוטו, היה צריך להכניס איזה פין קוד בטלפון ולעשות yes, no, עניינים. בבלוטוס לואו אנרג'י אין את זה. יש דיווייס, הוא משדר שהוא פה, אני רואה את הדיווייס, לוחץ קונקט, מחובר, זהו. אין יותר מדי התערבות עם היוזר. גם לא בפעם הראשונה. אין איזשהו מנגנון אותנטיקציה שמובנה בבלוטוס לואו אנרג'י. אפשר לממש מעליו איזשהו מנגנון חכם יותר, אבל כמו שתראו עוד מעט, הרוב לא עושים את זה, וזה פשוט, אני רואה דיווייס, מתחבר עליו ומדבר איתו, בלי יותר מדי בלה בלה. הרציונל הוא שרוב הדיווייסים זה דיווייסים שאין להם מקלדת או כפתורים ואין להם מסך, אז קשה לעשות את הפרינג הזה כמו שצריך איתם, וזה סיבך הרבה פעמים משתמשים, החליטו לרדת מזה בבלוטוס לואו אנרג'י. אז אמרנו בלוטוס לואו אנרג'י, כמה לואו אנרג'י, כמה נמוך אנחנו יכולים לרדת? סוללה של שעון. כמה זמן אתם חושבים שאפשר להחזיק עליה מכשיר שהוא כל הזמן דלוק ומשדר בלוטוס לואו אנרג'י? שנה? עוד רעיונות? שנים. 10 שנים. אז כל התשובות כמובן נכונות. תלוי כמה טווח אנחנו רוצים לשדר וכל כמה זמן אנחנו רוצים לשדר. פיזיקל ווב, יש ביקונים שעל סוללה כזאת מחזיקים 2, אולי אפילו 3, אם אומרים להם לשדר לטווח קטן. במקרה של הרצועה שלה זה מספיק לכמה חודשים אולי, אז זה נע בין חודשים לשנים, כל עוד כאילו אנחנו מסתכלים רק על הצריכת אנרגיה של השידור בלוטוס לואו אנרג'י, היא ממש ממש נמוכה. זה מעולה אם יש לי נניח קוצב לב שאני רוצה להיות מסוגל לתקשר איתו, ואני לא רוצה להחליף אותו כל חודש. אתם מבינים למה. ביקון זה מכשיר שמשדר משהו באופן קבוע, למשל כתובת של פיזיקל ווב, אז יש מכשירים פיזיים שאתה קונה עם סוללה, אתה מניח את המכשיר איפשהו והוא מתחיל לשדר את הכתובת לכל מי שבסביבה. אז ביקון זה פשוט מכשיר שמשדר באופן קבוע איזשהו מסר, למשל פיזיקל ווב. אז בלוטוס לואו אנרג'י הוא באמת לואו אנרג'י, בגלל זה אנחנו יכולים למצוא אותו בדברים בעיקר שפועלים על סוללות, שקשה להחליף את הסוללה, ועוד משהו שחשוב לשים לב, שאתם משתמשים בו בטלפון, הוא כמעט לא משפיע לכם על הסוללה, ממש זניח. שני דברים שחשוב להכיר שמדברים על בלוטוס. אם הבנתם את זה, הבנתם איך לעבוד עם בלוטוס לואו אנרג'י. המושג הראשון נקרא סרוויסים. מה זה סרוויס? בעצם סרוויס זה פונקציה של המכשיר. יש לי נניח שעון דופק הזה, שעון חכם, יכול להיות שיש לו כמה פונקציות. למשל, פונקציה אחת של battery level שאומרת לי כמה סוללה נשארה לשעון. אז זו פונקציה שיכולה להתאים גם לשעון, גם למד אלכוהול, גם לחיישן תאוצה. לכולם יש כנראה סוללה וכולם רוצים לספר לי את המידע הזה. אז כולם מממשים את הפונקציה של הרמת סוללה ופונקציה אחת היא סרוויס אחד. כלומר זה יהיה סרוויס שהם מחצינים החוצה. אז בדוגמה של השעון יהיה לו למשל סרוויס אחד של battery level וסרוויס אחד של heart rate. זאת אומרת שאפליקציה שתומכת ב-heart rate תוכל לדבר איתו או עם כל מד אחר בלי בהכרח להכיר את שאר הפונקציות שיש עליו ובלי להכיר את ההתקן הספציפי. זה בעצם דרך סטנדרטית בשביל שכל המכשירים מאותו סוג כמו חיישן דופק או מכשירים שיש להם סוללה יוכלו לדבר עם אפליקציות שמנהלות אותן. דוגמה נוספת זה סרוויס שמשדר את המיקום של הפיזי של איזשהו אובייקט, וככה אני יכול לדעת איפה אני ביחס למרחב שלי, אם יש לי כאן כמה ביקונים שמשדרים את הלוקיישן שלהם, אני מסתובב בחדר, קולט את זה, את זה, את זה, אני יודע לחשב איפה אני. אז סרוויס זה פשוט פונקציה שיש למכשיר שלנו, ולכל סרוויס יש משהו שנקרא קרקטריסטיקס. ובעצם מה זה קרקטריסטיקס? לכל סרוויס זה פשוט הנתונים שהוא חושף החוצה. זה בעצם משתנים שאפשר לקרוא ולכתוב מהם מידע. אם יש לי מנורה חכמה, אז
יכולת לסרוויס של לייט בלב ששולט במנורה, זה פונקציה אחת שלה, המנורה, ולאותו סרוויס יהיו שני משתנים, on-off שאומר אם הוא דלוק או כבוי, וברייטנס שאומר מה עוצמת ההערה. אז בעצם יש לי סרוויס אחד של מנורה חכמה שההתקן הזה מייצא, ולאותו סרוויס יש שני משתנים, on-off וברייטנס. אז בעצם קרקטריסטיק הוא איזשהו משתנה בתוך סרוויס. סרוויסס קרקטריסטיקס. תכף נראה עוד תרשים שעוזר מאוד להמחיש את זה. מה שחשוב להגיד עוד, זה שיש סטנדרטים לדברים האלה. כלומר, כמו שראינו, battery level ו-heart rate monitor, יש רשימה של המון המון סרוויסים, ואיזה קרקטריסטיקס צריכים להיות לכל אחד מהם, ומה הפורמט שלהם, ככה שאם יצרן מייצר איזשהו מכשיר, הוא יעבוד עם כל האפליקציות שתומכות בסוג הזה של המכשירים. אז זה דבר מאוד חשוב, יש לנו מכשיר, הוא יעבוד עם כולם, יש לנו אפליקציה, היא אמורה לעבוד עם כל המכשירים. אז מה שהכי חשוב לזכור זה את התרשים הזה, יש לנו את כן או בשפה של בלוטות פריפרל, הוא מייצא כמה פונקציות שהם הסרוויסים, ולכל אחד מהפונקציות האלה יש משתנים שהם בעצם הנתונים שאנחנו יכולים לקרוא ולכתוב מאותו סרוויס. אז סרוויסס וקרקטריסטיקס, זה מה שחשוב לזכור, ותכף נראה את זה גם בקוד, איך, מה אנחנו עושים עם זה, תכלס. תמיד שואלים אותי, אז אפשר להשתמש בזה? כאילו, מה, אני יכול להתחבר לבלוטוס מתוך וויב פייג' ולדבר איתו? והתשובה היא, it depends. אז וויב בלוטוס בעצם מאפשר לנו לשלוט בכל ההתקנים שדיברנו עליהם, שעון חכם, חיישן דופק, מד אלכוהול, whatever שמדבר בלוטוס לואו אנרג'י, ישירות מהוויב. הפונקציונליות הזאת זמינה רק מעל HTTPS, אז שוב, למרבה המזל, אתם לא צריכים, אתם יכולים לשים את העמוד שלכם בגיט-האב, יש להם פונקציה של GitHub Pages, והוא זמין אוטומטית ב-HTTPS, אז היום זה מאוד קל להעלות עמוד אינטרנט ב-HTTPS, אז כדאי לעבור להשתמש ב-HTTPS כמו Web Bluetooth ו-Physical Web, עוד הרבה דברים חדשים שנכנסים לדפדפן דורשים HTTPS. עוד דבר שהיה חשוב כשעיצבו את זה, זה Security. זאת אומרת, לא שאני פשוט אפתח עמוד והוא יתחיל להתחבר לי ולשלוט לי על כל המכשירים בבית. זה קצת מטריד, קצת קריפי. לכן, אני קודם כל צריך לבצע איזושהי פעולה בעמוד, נניח לחוץ על כפתור, ואז העמוד יכול להקפיץ לי פופ-אפ של הנה המכשירים בסביבה, תבחר עם איזה אתה רוצה לעבוד, ואני בתור משתמש חייב קודם כל לבחור מכשיר ולאשר לעבוד איתו, לפני שמתחילים לקרות כל מיני דברים מוזרים. אחרי זה כבר אין לנו אחריות. ובעצם כל ה-API של וויב בלוטוס עובד עם פרומיסים, אז גם כן, פרומיסים נכנסים להרבה מאוד APIs חדשים, כמו FET, Service Workers, מומלץ להכיר אותם ממש טוב. אז כמו שהבטחתי, איפה אפשר להשתמש בוויב בלוטוס? אז בגדול, אפשר להשתמש באנדרואיד 6, Chrome OS, Macintosh, Linux, בתקווה בווינדוס בעוד כמה חודשים גם. עם כוכבית קטנה, כרגע זה מאחורי פלג, זה אומר שהמשתמש צריך ידנית ללכת לעמוד המפחיד הזה, לעמוד של הפלג. הוא צריך להתעלם מזה שניסויים אלה עלולים לנשוך, ובעצם למצוא את וויב בלוטוס כאן ולהפעיל אותו, זה כל מה שהוא צריך לעשות. אז זה המצב כרגע, זה זמין כבר ברוב מערכות ההפעלה וברוב הדפדפנים, מאחורי דגל, אבל יש בשורות טובות גם. כרום הולכים להריץ ניסוי, זה בעצם משהו חדש שהם התחילו, יש לנו פיצ'ר חדש, במקום לחכות ולפתוח אותו לכל היוזרים בבת אחת, או לפתוח אותו סתם אקראית ליוזרים, אנחנו נעשה משהו הפוך. אנחנו נעבוד עם אתרים שתומכים ממש טוב בפיצ'ר הזה, נניח אתרים שיש להם איזשהו שימוש בוויב בלוטוס שגוגל אוהבים, ופשוט נפתח את זה לכל המשתמשים שמבקרים באתרים האלה. ככה שאם אתם כותבים משהו מגניב, אתם יכולים, יש כאן לינק, אתם יכולים להיכנס ללינק הזה, ולתקשר עם החבר'ה מכרום, להגיד להם, תקשיבו, יש לי אתר ממש מגניב, כשאתם מריצים את הניסוי, תפתחו את זה. זה אומר שהמשתמשים שלכם לא יצטרכו לעשות שום דבר. נכנסים בדפדפן, זה פתוח להם, בלי פלגים ובלי בלגנים. אז אם אחרי ההרצאה תחליטו לעשות משהו עם וויב בלוטוס, תדעו שיש את הניסוי הזה שאתם יכולים להשתתף בו. יש כאן גם איזה עמוד גיטאב, לא ניכנס אליו, אבל הוא מראה לכם בכל דפדפן מה נתמך. בגדול כבר אמרנו, לינוקס, אנדרואיד 6, מק, נתמכים מלא, ווינדוס,
ו-iOS כרגע לא נתמך, מחכים שאפל יזיזו את המחט, אפרופו ספארי. מתישהו זה כנראה יקרה. זהו, זה כרגע לגבי המצב של התמיכה. אני מקווה שעוד כמה חודשים זה כבר לא יהיה מאחורי הפלג, וכולנו נוכל להשתמש בזה וליהנות מזה. אבל עד אז, בואו נכיר קצת את ה-API. אז בעצם פונים אליו דרך אובייקט נביגייטור. אני לא יודע למה הם שמו את זה שם. אם למישהו יש רעיון, אני אשמח לשמוע. לי זה מזכיר את הימים של נטסקייפ, ככה שנות ה-98. זוכרים שהיה את הבלינק אלמנט, ואת המרקי. כן, את כל הדברים האלה. גם היוזר אייג'נט שם, אבל זה נניח ישן. זה חדש, זה עוד לא נכנס, למה לשים אותו פה? כן, הם לא יודעו איפה לתקוע אותו, אז הם אמרו, היו צריכים לפתוח אובייקט חזש בשם The Outside World, ולשים אותו בפנים. וכמו שאמרנו, היוזר צריך לבצע איזושהי פעולה לפני שאנחנו מתחילים את האינטראקציה איתו, הגיוני, עובד רק על HTTPS, ויש עוד מגבלה אחת, אנחנו צריכים להגיד לדפדפן איזה סרוויסים אנחנו הולכים לעבוד איתם. כלומר, אנחנו לא יכולים להגיד לדפדפן, היי, תסרוק את כל הבלוטוס דיווייסס בסביבה ותיתן ליוזר לבחור אחד מהם, אנחנו צריכים להגיד לדפדפן, היי, תסרוק את כל הבלוטוסים שיש להם heart rate ותראה רק אותם ליוזר. כי אין טעם לסרוק את הכל אם אנחנו לא יודעים לעבוד מול כל הסוגים של הדיווייסים. אנחנו צריכים לתת לו פילטר שאומר לו באיזה דיווייסים אנחנו מעוניינים לעבוד מולם, והוא יציג רק אותם ליוזר אם הם בסביבה. בשביל לקבל ולשלוח מידע. בשביל בכלל לתקשר איתם. טווח קליטה של בלוטוס לואו אנרג'י, outdoors זה בין 50 ל-100 מטר, תלוי בעוצמת שידור. indoors זה בין 10 ל-40 מטר, אז תלוי כמה גשם יש בחוץ. פשוט מים קולטים, בולעים אנרגיה של 2.4 ג'יגה הרץ, כמה גשם יש בחוץ, כמה אובייקטים ממתכת יש ביניכם, כמה וי-פיי אינטרפירנס, אם מישהו מפעיל את המיקרוגל, המון דברים משפיעים על טווח קליטה של וי-פיי ובלוטוס. אבל בין 10 ל-40 מטר זה עובד. בתוך החדר הזה, כמו שראינו, הביקון שאני משדר הצליחו לקלוט לכל האורך שלו. הייתי גם בהרצאות עם בערך פי 2, גם הצליחו, אז הטווח הוא די יפה בפועל. אם קודם היה את הנושא של הסרוויסס והקרקטריסטיק שהיה חשוב, אז זה הסלייד החשוב כאן, והוא בגדול מפרט את 5 השלבים שצריך לעשות בשביל להתחבר לדיווייס. וכשנעבור עליו תראו שזה די הגיוני, אז זה מה שחשוב לזכור. קודם כל אנחנו סורקים ורואים מה יש בסביבה. אנחנו אומרים לבראוזר, תסרוק את כל ה-heart rate-ים שיש בסביבה, את כל החיישני קצב לב שיש בסביבה. אחרי שסרקנו, אנחנו מצאנו דיווייסים, בוחרים אחד שמעניין אותנו, או היוזר במקרה הזה בוחר אחד שמעניין אותו, קיבלנו את הדיווייס, אנחנו מבקשים לפתוח איתו קונקשן. מצאנו דיווייס, פותחים קונקשן. אחרי שפתחנו קונקשן, אנחנו צריכים לקבל את הסרוויס שאנחנו רוצים לעבוד מולו. אז אם זה למשל heart rate, נבקש את הסרוויס של ה-heart rate שמולו אנחנו נעבוד. אפשר לבקש גם כמה סרוויסים אם אנחנו רוצים גם את ה-heart rate וגם לדעת מה מצב הסוללה. אחרי שיש לנו את הסרוויס, אנחנו מבקשים את הקרקטריסטיק שאנחנו רוצים לקרוא או לכתוב ממנו. ולסיום, אחרי שיש לנו את הקרקטריסטיק, את המשתנה הזה בתוך הסרוויס, אנחנו פשוט יכולים לקרוא, לכתוב, או להקשיב לאיבנטים שמגיעים ממנו. נניח במקרה של heart rate, יכול להיות שהוא פעם בשנייה ישלח לנו ערך חדש. הסלייד הזה בעצם מסכם את הצורה שמתחברים לכל בלוטוס דיווייס, גם לא מווב בלוטוס. כאילו, בלוטוס לואו אנרג'י עובד עם סרוויסס, עובד עם קרקטריסטיקס, מן הסתם אתה צריך למצוא את הדיווייס לפני שאתה מתחבר אליו, ולהתחבר אליו לפני שאתה עושה קומיוניקיישן. אז הפלואו הזה קבוע לכל סוגי הדיווייסים. מה שמשתנה זה פשוט איזה סרוויסים אתה מבקש, איזה קרקטריסטיקס יש להם, ואם אתה יכול לקרוא, לכתוב, להזין לנוטיפיקציות, לאיבנטים, זה בגדול. אז זה ככה איך להשתמש ב-API. אנחנו נעבור עכשיו ממש במהירות על כל השלבים, לא באמת חשוב לזכור את הקוד, רק שיהיה לכם ככה בעיניים, זה מה שחשוב לזכור. סרקתי, התחברתי, הבאתי סרוויס, הבאתי קרקטריסטיק, התחלתי לכתוב ולקרוא. בשביל לסרוק, כאמור, נביגייטור, בלוטוס, ריקווסט דיווייס, ואז אני אומר לו, אני רוצה דברים שיש בהם בטרי סרוויס. דברים שיכולים לדווח לי על מצב הסוללה שלהם. זה מראה ליוזר רשימה של כל הדברים שמתאימים, כל הבלוטוס דיווייסס בסביבה שמתאימים. הוא בוחר אחד, וכשהוא ילחץ על אחד מהרשימה, אני אקבל בפרומיס שזה מחזיר את הדיווייס שהוא בחר. מצאתי אותו, אני מתחבר אליו,
את המילה גאט אתם לא באמת חייבים להכיר, אבל כשאתם רואים אותה תדעו שזה Bluetooth Low Energy, איזושהי טרמינולוגיה פנימית, ובעצם אני משתמש בזה בשביל להתחבר לדיווייס, לעשות איתו את הקונקשן. הדבר הזה מחזיר לי עוד פעם פרומיס, שהפרומיס הזה יחזיר לי גאט סרבר, שהוא בעצם הערוץ תקשורת עם הדיווייס, ואני יכול לבקש ממנו סרוויס. אז אחרי שהתחברתי לדיווייס, יש לי אותו, אני מבקש את הדיווייס של הבטרי סרוויס, ששוב מחזיר לי פרומיס. ואני אבקש קרקטריסטיק, ומה הוא יחזיר לי? פרומיס, נכון, אני אבקש קרקטריסטיק מתוך הסרוויס שקיבלתי, מקבל פרומיס, ואחרי שקיבלתי פרומיס, אני יכול להתחיל לקרוא ולכתוב מהקרקטריסטיק, למשל, אני יכול לעשות עליו read value, וכמובן שנקבל פרומיס. התקשורת עם Bluetooth Low Energy זה תמיד עם מערכים של בתים. אם אתם זוכרים ממש בהתחלה, הגודל של הפקטות מוגבל ל-20 בתים, אז דברים כמו ג'ייסון וכאלה, רק כל הסוגריים המסולסלים והגרשיים יגמרו לנו את כל המקום, אז בדרך כלל עובדים מערכים של בתים. וגם, ברגע שיש לי איזשהו ערך שאני רוצה לכתוב, אני כותב אותו לקרקטריסטיק עם right value, גם כי אני אקבל פרומיס שאומר לי מתי זה יסתיים, או אם בינתיים הוא יתנתק ממני, אז הפרומיס ייקשל. בגדול ראינו את 5 השלבים, לסרוק, להתחבר, לקבל סרוויס, לקבל קרקטריסטיק, ואז להתחיל לדבר איתו. איך בעצם אנחנו מונעים ממשתמשים לנצל את זה לרעה, לסרוק את כל המכשירים בבית ולעשות לסדום ועמורה. אז ברמת ווב בלוטוס יש לנו כמה הגנות שבעצם מובנות באיך שזה עובד. הדבר הראשון, אני לא יכול לסרוק את כל המכשירים. אני יכול להגיד לו, תביא לי את כל הדברים שיש בהם battery level services. תסרוק רק דברים שיש להם פונקציה מסוימת. אבל רגע, אחרי שעשיתי את הסריקה, אני לא מקבל רשימה של הכל. המשתמש מקבל על המסך פופ-אפ שאומר לו תבחר אחד מתוך כל המתאימים, הוא בוחר אחד, לוחץ על פר, ורק אחרי שהוא אישר את זה אני קיבלתי גישה. זאת אומרת, אני לא יכול להגיע למצב שהמשתמש פותח עמוד ופתאום אני מדבר לו עם דברים. אתה יכול לעשות פר אוטומטי? לא. המשתמש צריך לבחור מכשיר אחד ולאשר. אם אתה רוצה... וזה תכונה של הבראוזר. של ווב בלוטוס, כן. הבראוזר, הספק של ווב בלוטוס אומר, אני אתחבר כל פעם, לכל מכשיר אני צריך לקבל אישור אינדיבידואלית. אם אני רוצה להתחבר לשלושה, אני אצטרך 3 פעמים לבקש דיווייס, ו3 פעמים היוזר יצטרך לאשר, להגיד לי, כן, כן, כן. לכל אתר שרוצה לדבר, בזמן שאתה רוצה לדבר. אם הוא אישר לאתר שלך או לאתר אחר, בעבר זה לא משנה. ברגע שאתה רוצה לפתוח קונקשן בלוטוס, אתה עושה את 5 השלבים כל פעם, והוא צריך לאשר. השנייה אחת, ה-use case, אני רוצה ככה להכניס אתכם למצב מחשבה של למה זה טוב. ה-use case של זה, זה שיש לי מכשיר, אני רוצה עכשיו לעשות איתו אינטראקציה, ואני לא רוצה להוריד אפליקציה, אלא אני רוצה שיהיה לי פשוט ווב פייג' שמאפשר לי לשלוט במכשיר. במקום להוריד אפליקציה. יש הרבה מקרים שנניח אני רוצה לדבר עם מכשיר שהוא לא שלי. נניח עם מד חניה ברחוב. אני לא רוצה להוריד אפליקציה או עם טלפון. אני לא רוצה להוריד אפליקציה נוספת לטלפון רק בשביל לדבר עם טלפון. הרבה יותר נוח אם אני נכנס לאתר שלהם, שאגב הוא יכול לשדר לי בפיזיקל ווב, ככה זה מתחבר למה שראינו קודם. ואז אני יכול לדבר איתו. יש אגב אקספשן אחד, אם נכנסתי לכתובת של מכשיר מסוים שהגיע אליי בפיזיקל ווב, אני יכול לדבר עם אותו מכשיר ספציפית ששידר את הכתובת הזאת, בלי לעשות את הפרינג. יש איזה משהו שהם עכשיו הוסיפו. לא שיחקתי עם זה עדיין, אז אני לא יודע כמה טוב זה עובד, אבל זו המחשבה. המחשבה היא שאם אתה מגיע לתחנת טלפון, טלפון ישדר לך איזשהו עמוד, תוכל ללחוץ על הלינק ולהתחיל להתעסק ישירות עם התחנה, אבל כמובן לא עם מכשירים אחרים. אז מה מונע ממך להתעסק עם המנורה של השכן? כן. או להתעסק עם דברים אחרים של השכן? כן. שכנות טובה. אז זה שאלה שהיא לא קשורה לווב בלוטוס, זה שאלה שהיא קשורה לבלוטוס לואו אנרג'י באופן כללי. כן. ועוד מעט אתה תקבל את התשובה. תזכור את זה. שאלה טובה אם המגבלה של ה-20 בתים מגיעה גם לעולם הזה שלי כמתכנת? אני חושב שכן. לא יצא לי לנסות לכתוב יותר מ-20 בתים, אם אתה רוצה אחרי זה נעשה ניסוי קטן ונראה איך הוא מתנהג כשאני נותן לו באפר שיותר גדול מ-20. עדיין לא הייתי צריך, אבל זו שאלה מעולה. אז יאללה, החלק המעניין של הערב שגם יענה לך על השאלה עם השכן. דמו טיים. אז מה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות, לקחת המנורה של השכן ולהתחבר אליה. אז יש לי כאן בית מנורה, מיד נחבר אליו מנורה. וכמו שאתם יכולים לדמיין, המנורה הזאת היא תאיר, כשנחבר אותה לחשמל. כמה יש?
מיד נדבר על כמה היא עולה ועל כמה זה קל להשיג אותה ואיך אתם הולכים גם לקנות אחת כזאת ברגע שתצאו מפה. אז כן, מנורה, מה היא עושה? מהירה. זוהי בעצם לא סתם מנורה, אלא כמו שבטח ניחשתם, מנורה חכמה, שנמכרת באתר Best Gear או משהו כזה, $8 או $9 כולל משלוח. זה כל מה שאתם צריכים בשביל שיהיה לכם אחד כזה בבית, או בבית של השכן. כמו שאתם רואים, כרגע זה לא עושה צבעים, אבל הדמו שלנו יהיה להתחבר אליה עם Bluetooth Low Energy, כי היא מנורה חכמה, ולנסות לעשות לה צבעים. כמו שאמרתי, לא עובד על Windows, יש לי כאן Windows, אז מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעשות טריק קטן של להתחבר עם Chrome לטלפון שלי, ופשוט להריץ את הדפדפן על הטלפון שלי, ולזרוק את הכיסוי של הטלפון לרצפה. כי Windows לא תומך ב-Web Bluetooth עדיין. אם היה לי כאן Mac, אז הייתם רואים את זה על המחשב. לגבי השאלה של למה Developer Tools, אז מי שלא מכיר, אפשר להיכנס ל-chrome.time/inspect, ואז בעצם אני יכול להתחבר לכרום שרץ במכשיר שלי, בטלפון שלי, ולדבג אותו עם Developer Tools. מה עובד על אייפון? השיטה של ה-Developer Tools? על iOS לא, אז זה דרך ספארי. ב-iOS, דרך ספארי של Mac, אפשר לעשות את זה. אז זהו, אז כאן אני בעצם, אתם רואים את המסך של המכשיר שלי, זה מסתבר שהעמוד האחרון שביקרתי בו זה היה המיטאפ, ואני בעצם הולך לפתוח עכשיו איזשהו עמוד דרך שירות נחמד שנקרא אנגרוק, שמאפשר לי לשתף דפים מהמחשב שלי בכתובת HTTPS. אמרנו שצריך HTTPS. אז אני אכנס לעמוד הזה, ובעצם העמוד הזה מכיל Bluetooth Low Energy, Web Bluetooth, והוא מאפשר לי להתחבר עם Web Bluetooth למנורה החכמה. כשאני אלחץ על Connect, אז נבצע בעצם את השלב הראשון של לסרוק דיווייסים. אז עכשיו, כשאני אלחץ עליו, אתם לא תראו על המסך את הרשימה דיווייסים, כי זה פופ-אפ של מערכת הפעלה או של הדפדפן, זה לא חלק מהעמוד. אז תוכלו לראות את זה רק במסך של הטלפון. זה מראה רק את מה שרואים בחום, בתוך הדפדפן, ממש. לא מראה את כל המסך, רק מה שרואים בדפדפן, אתם רואים שיש כאן גם חלק כזה שהוא הלמעלה, שהוא לא מראה אותו. אז לחצתי על Connect, ואם תסתכלו ממש טוב בטלפון, תראו שיש כאן שורה למעלה, הוא הראה לי את כל המכשירים הרלוונטיים בסביבה. במקרה הזה רשום כאן LED BLE מקף ואיזשהו מספר סידורי של ה-LED הזה, ואני לוחץ עליו, ו... כשאני אעשה פר, אתם תראו בקונסול בצד, שהוא בעצם קיבל תשובה על ה-requesting Bluetooth device. ואז אתם יכולים לראות שהתחברתי אל ה-GUT server, בעצם אל ה-device, ביקשתי ממנו סרוויס מסוים של light control, זה המספר שלו, מהסרוויס הזה השגתי את הקרקטריסטיק ששולט על הצבע של המנורה, ועכשיו אתם תגידו לי, אדום, גרין או אסול? שמעתי כאן ירקחול, אז נלך על ירוק. סבבה. 3, 2, 1. תודה רבה. אז כן, כמו שאתם יכולים לראות, זה עובד. המנורה שינתה את הצבע שלה לירוק. עכשיו, תכף נעיף מבט בקוד. עכשיו הגיע הזמן לענות על השאלה של השכן. במנורה הזאת שעולה $8, אין שום דבר שמונע מכל אחד בעולם להתחבר אליה ולשנות לה את הקולו, את הצבע. מוצרי Bluetooth Low Energy זה אחריותם לדאוג לנושא של הסקיוריטי, הרבה מהם לא עושים את זה, זה דוגמה מצוינת, ואז באמת כשאתם משתמשים בהם יש איזושהי ריזיקה שאנשים יתחברו אליהם. לא קשור ל-Web Bluetooth, בעיה כללית עם Bluetooth Low Energy, עשו אותו פשוט, לפעמים פשוט מדי. אז כן, אז ראינו ירוק, בואו נראה ככה אדום. האנגרוק הזה, זה השאלה? כן. אנגרוק זה בעצם שירות שמאפשר לי לקחת שרת HTTP שעל המחשב שלי ולחשוף אותו בכתובת חיצונית. למה אני עושה את זה? כי ככה אני יכול לגשת אליו מהטלפון, וגם הוא נותן לי HTTPS, וזה עובד רק על HTTPS. אתה מגיק פלוס מלבל, זה למעשה מה שאתה כתב. כן, זה אתר שרץ על הטלפון. זהו, עכשיו בואו... בדיוק, בדיוק. הוא בעצם, אנגרוק חושף את האתר הזה לאינטרנט. אני חושב שזה HTTPS. אתה...
אתה יכול להריץ את זה על המחשב שלך, אני רצתי עם מודול בשם Live Server של NPM, מה שנחמד שאם אני עושה שינויים עושה Live Reload, אפשר לשים את זה על גיטה פייג'ס, הכי פשוט, כן, הכי פשוט גיטה פייג'ס, ויש HTTPS בגיטה פייג'ס, אז הכל עובד. כשעשיתי את ההדגמות האלה בהתחלה ונתתי לאנשים להתחבר, באמת אחת הבעיות שהם לא השתמשו ב-HTTPS ולא הבנו למה זה לא עובד, אז HTTPS זה חשוב כאן, כן. איך אתה יודע על כל מכשיר, על כל device, איזה סרוויס הוא מחצין, איך קוראים להם? שאלה מעולה, איך אני יודע איך להתחבר לכל device ומה הסרוויסים שיש עליו? אז בעיקרון, זהו, בעיקרון יש את הסרוויסים הסטנדרטיים כמו battery level, heart rate, לזה אין סרוויסים סטנדרטיים, ולהמון מוצרים זולים אין סרוויסים סטנדרטיים. במקרה של זה, יש איזה טריק שמאפשר לי באנדרואיד להקליט את התקשורת של הבלוטוס. השתמשתי באפליקציה שלו, ראיתי מה הוא שולח ומקבל, ובעצם ככה גיליתי את הפרוטוקול שלו. אני אכתוב על זה גם כנראה בשבוע, שבועיים הקרובים בבלוג, אז כאילו תוכלו לראות גם איך עושים את זה. עוד מילה אחת, אתם... כשאתם מתחברים לדיווייס, אתם יכולים לקבל רשימה של כל הסרוויסים שיש עליו. לא דרך ווב בלוטוס, אבל יש אפליקציות שנותנות דרך ה-Native API לעשות את זה, אז אם יש דיווייס שאתם לא מכירים, אתם פשוט מתחברים אליו, ואז אתם יכולים לראות את כל הסרוויסים, כל הקרקטריסטיקס, ולנסות לתקשר איתם. איפה אני יכול למצוא עוד מנורות כאלה? אז אני ספציפית חיפשתי באלי אקספרס ובעוד כמה eBay וכאלה, Bluetooth Smart Light Bulb. בגדול, Bluetooth Smart Heart Rate Monitor, Bluetooth Smart אלכוהול, סנסור או whatever, כנראה יעשו את העבודה. יש גם כל מיני רובוטים שאתם יכולים לקנות. יש רובוט בשם מיפ. לפני שבועיים עשיתי את ההרצאה הזאת בברצלונה, מישהו פתאום שלף לי, היי, יש לי כאן רובוט בלוטוס לואו אנרג'י בשם מיפ, בואו ננסה להתחבר אליו. אחרי ההרצאה ישבנו איזה 20 דקות וכתבנו משהו שהתחבר אליו ושלט עליו מהווב. אז יש כל מיני רובוטים שעושים את זה. יש די הרבה מוצרים כבר בשוק. אז זהו, אז לפני שנסיים עם הדמו הזה, ונעבור לדמו האחרון של הערב, נעיף מבט זריז על הקוד, אתם כבר ראיתם פחות או יותר את השלבים. בהתחלה אני עושה Navigator Bluetooth Request Device, אני אומר לו, תביא לי משהו שיש בו את הסרוויס הזה של הסינים, ואז ברגע שקיבלתי את הדיווייס, אני מתחבר אליו, קיבלתי את התחברתי אליו, אני מבקש את הסרוויס, קיבלתי את הסרוויס, אני מבקש קרקטריסטיק, קיבלתי את הקרקטריסטיק, אני עושה משהו נורא והיום. אני שומר אותו למשתנה גלובלי, don't try it at home, אבל בדמוים זה בסדר, יש לי כאן משתנה גלובלי, ואז בעצם אם תסתכלו למטה, כל פעם שאתם לוחצים על הכפתור, יש פונקציה כזאת שמקבלת red, green ו-blue, בונה כאן איזשהו רצף של בתים לפי הפרוטוקול, שאין לי מושג מה המספרים בו אומרים חוץ מאלה, אבל זה מה שצריך בשביל לעבוד איתו. ובסוף אני שומר אותו, כותב אותו לקרקטריסטיק שגיליתי. מה שאומר שבסופו של דבר, בשביל לממש את הכפתור האדום, אני פשוט קורא לפונקציה הזאת עם ערך red 256, green 0 ו-blue 0, ומה שגם אומר שאני יכול לקרוא לה עכשיו מה-developer tools עם צבע לבחירתכם. אז למישהו יש רעיון ל-RGB, בואו נתעצל אפילו ונעשה 8, 8 ו-8, ובאמת יש לנו כאן אפור, כן. אז כן, זה מצחיק שתמיד מבקשים אפור, אני לא יודע למה. כן, זה ב-RGB, כאילו אנחנו יכולים לעשות סתם, אם אנחנו רוצים... למשל, מישהו יכול לנחש מה זה יהיה 100-0-100? בבקשה. סגול אפילו קצת ודרד. עכשיו, כיוון שמתכנתים עצלנים ואנחנו לא אוהבים לבחור צבעים, כתבתי כאן פונקציה נוספת שלא חשפתי אותה למשתמשים, רק מתכנתים מוצאים אותה בשם random color, שמה שהיא עושה היא פשוט עושה random ל-red, green ול-blue, עם math.random, ואז אנחנו יכולים להריץ אותה, והיא עושה לנו משנת הצבע באופן אקראי. וזה מאוד משגע את השכן. אם אנחנו בכלל רוצים לשגע את השכן, נשים ככה איזה set interval, שכל כמה זמן יחליף את הצבע? 20 מילי שניות, וואי, אתם כאן הלכתם על דיסקו חזק. 20, יש אישור? קיבלתם 20. אז כן, יש לנו כאן את כל צבעי הקשת. אז כן, אפרופו לואו לייטנסי, אתם יכולים לראות כאילו באיזה מהירות זה עובד, התקשורת כאן עובדת ממש טוב.
מעניין, דרך אגב, מה יקרה אם אני אעשה חבט המסך, אם זה ימשיך לרוץ? זה רץ, אבל ממש לאט, אתם רואים? הדפדפן... כן, הוא מוריד את הפריוריטי וה-20 שניות נהיה. אז הנה, מצאנו אפילו שיטה לעשות את זה אינטראקטיבי בלי לכתוב קוד. יש! המנורה היא דוגמה אחת לבעצם קונסיומר פרודקט שאתם יכולים לקנות ב-$9. אתם יכולים לקנות את זה ב-$9 ולהתחיל לשחק איתה עם בלוטוס, עם ווב בלוטוס, לשלוט עליה מהווב. לסיום, אני רוצה להכיר לכם חבר קטן שלי. הוא קצת ביישן, אז זה לא זה. ייקח לו שנייה אחת כאן לצאת מהאריזה. ואני צריך מתנדב אמיץ מהקהל שמוכן להפעיל את ווב בלוטוס בפלג שלו, ויש לו אנדרואיד 6. וחרום. את? אז יאללה, תפעילי את... תפעילי את ווב בלוטוס על המחשב שלך, ובינתיים אני אכיר לכם את החבר שלי, קוראים לו פרפליי, הוא 3D printed, והוא בעצם מדבר, כמו שניחשתם, בלוטוס לואו אנרג'י. אפשר להתחבר אליו מווב פייג' ואצלך זה עובד? הוא אמור לשדר את זה בפיזיקל ווב, אז יכול להיות שאת תראי נוטיפיקציה. מצאת? נקרא פרפליי. את רוצה לעשות אליו קונקט? בואי לכאן אולי ש... שירו אותי? שירו אותך, כן. כן. את ה? בחום נקודתיים סלש סלש פלגס. חום נקודתיים סלש סלש פלגס, יש שם. כן, כן, גם באנדרואיד. הוא מצא אותו? אוקיי. איזה שירות אתה מפתח? תעשי לו פר, ועכשיו את יכולה להגיד לו נניח סטנד. תגידי לו to stand. או, הוא עומד. תעשי ככה כמה פעמים? או, הנה. לא, ישר עברתי לזה. ישר. תעשי את השימי. זה מתאים למנורה עם הדיסקו. שנייה, אני אעשה unlock the device, אז פתאום זה כנראה יהיה מהיר יותר. או, הוא גם נצמד אליה מאיזושהי סיבה לא ברורה. אז זהו, אז כל הקוד של הבחור הזה כולל המודל להדפסה, אם אתם רוצים. תשלחי פול ריקווסט, זה בדיוק מה שאמרתי, זה בגיטאב, כולל הקוד של הפיזיקל ווב ששולט עליו. כולל הקוד ששולט עליו, הכל בגיטאב, כולל החומרה והכל. מבחינת חומרה יש בו איזשהו ארדואינו קטן כזה שיש בו בלוטוס מובנה, עולה $30 שאתם יכולים לקנות אם אתם... ראיתי שיש... יש הרבה חבר'ה שמתעניינים בארדואינו, אז זה בעצם הצ'יפ של הארדואינו. וככה הוא נראה מבפנים. הוא ממש נלחץ מהקהל, אה? קיבל חיים משלו. יש במצגת עוד כמה ריסורסים, יש סמפלים מאוד טובים של כרום, של איך להתחבר לבטרי, heart rate monitor וכאלה, את כל התיעוד. וכמו שהבטחתי לכם, נשתף את המצגת עכשיו עם פיזיקל ווב. פעם ראשונה גם שאני משתף מצגת עם פיזיקל ווב. אז change anyone with a link. ובואו נקצר את הלינק הזה, כי הוא קצת ארוך. אז ההפצה של ה-URL, הפיזיקל ווב לא מחפש שירות, הוא פשוט משדר בלוטוס אדברטיסמנט שהטלפון יודע לחפש אותו. אמרתי לו, הנה הכתובת, גוגל O4, ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשדר אותה, מי כאן אוהב נוטפד? ובואו נשדר את הכתובת של המצגת. וסוף סוף, ווב בלוטוס, פיזיקל ווב משמש למטרה שלשמה הוא נוצר, לשדר כתובות. זהו, אז מקווה שנהנתם, למדתם והחכמתם. פעם, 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 פעם,